מה דפנה תעשה בפנסיה? איך דפנה תמכה בך ברגע קשה. על מה דפנה הכי תתגעגע בתחנה. זה פה? התחלנו? וכאן? ממש פה. אז מה עושים? פרידה מדפנה. מתחילים. שלום. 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 היי. מוכנה להתחיל? טוב. כמה שנים דפנה בתחנה? מנהלת 12. נראה לי שהיא נולדה פה. אני אומרת שהיא נולדה פחות או יותר. לא הבנתי, הייתה תחנה בלי דפנה? כאילו... אני לא יכולה לדמיין ביקורת תחנה בלי דפנה. אוקיי, לא. לא, נראה לי לא היה. קשה לדמיין תרנבור בלי דפנה. מה זכור לך מהמפגש הראשון עם דפנה או בתחנה? ראיון עבודה שהוא היה מהארוכים שהיו לי. אני רואה שהזמן מתארך ומתארך והפגישה לא לקראת סיום. ואז כזה לקראת 10, שהתחלנו ב8:30, דפנה אמרת לי, את ממהרת? מפגש ראשון, פעם ראשונה שאני פוגשת אותה, מצליחה לגעת בעמקי נשמתי, דמעות, בוכה. מצאתי את עצמי מספרת לדפנה את כל קורותיי, כל המצב הנפשי הרעוע שהייתי בו באותה תקופה. הבנתי שעם דפנה, רעיון לא נגמר ב-40 רעיון עומק. הכל לעומק. מה הסוגיה שדפנה הכי התעסקה בה השנה? וואו. נראה לי יש לזה טייטל טוב, די נו. בולט. מה? פרדות. פרידה. פרידה. הפרידה. רצפים. איך נפרדים? שגרה, איך נפרדים? מתי פרידה. נפרדים? אבל גם מלחמה. מלחמה והמצב. נכון. חטופים. פרידות. רצפים. פרידות. רצפים. פרידות? נראה לי שפרדות. נכון? נפרדנו מוויטבי. רגע מצחיק שהיה לי עם דפנה, וואו. אז היה לי רגע מאוד מצחיק עם דפנה. אחרי ההצגה המפורסמת של הבן שראינו כערב צוותי, שהיה צחוקים. שהיה צחוק, זה וכולנו מתאים להמצחיק. התייפחנו עד קוצר נשימה. ישבנו וחשבנו צוות תרבות על אירוע צוותי, משהו כיפי ככה להרים לצוות, וההצעה של דפנה שעד היום זכורה לשתינו הייתה ללכת לבית קברות. ללכת לבית קברות של, מה זה היה? של כל מיני משוררים וכזה, איזה מין סיור כזה. דפנה הציעה לי שהיא תקפיץ שאני אקפוץ איתה לאיזה מקום. הייתי יחסית בתחילת ההתמחות. אני מתיישבת ליד דפנה, ככה מכירה אותה, בן אדם יחסית מבוסת, שלווה, מדברת תמיד בשקט. זה בדיוק מה שהיה לי, אני לא מאמינה. אוקיי. ופשוט היא נכנסה שם לאיזה road rage שאני פשוט הייתי בהלם, באמת. נסעה בשיא המהירות, חטפה עצבים על הנהגים, ואני הייתי מוכת הלם. הייתי סטודנטית ובאנו אליה הביתה לערב צוות, שהוא באמת היה ערב גיבוש, לא כמו בבית קברות. אוקיי. ושתינו יין, ואני שפכתי לה יין אדום על השטיח בסלון. ואני לא חושבת שהיא רצתה להזמין אותי יותר. היא הזמינה אותך, את היית אותם עכשיו. כן, היא הזמינה שוב. טוב, לא הזמינה הייתה שוב, לה עברו איזה 10 שנים מאז, אבל כן, זה היה מצחיק. לי פחות. היא צחקה. היא פחות. מה השיגעונות של דפנה? וואה. טוב, יש הרבה, אבל הדבר הראשון שקופץ לי לראש זה להשקות את העציצים. זה משהו וואי, איתך היא בכלל, היא לא הצליחה שם. אצלי היא דואגת להיכנס למשרד מדי שבוע, לראות מה מצב העציצים, ואני מקבלת גם נזיפות שאני הורגת אותם. וואי, לא נעים, אני הרגתי את כולם. אצלי בדרך כלל כשהיא נכנסת לחדר, במיוחד אם מישהו ישב שם במקומי, אז היא מסתכלת על הקורסאות לוודא שאכן יש לי קורסה אחת אפורה וקורסה אחת תכלת באותו גודל, ואם לא, אני כבר התבקשתי כמה פעמים ללכת להחליף את הקורסאות בחדר. עברית.
בעברית צחה. תקינה. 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 תקינה, כן. אבל העברית תקנית זה משהו שמאוד חשוב לדפנה. מאוד, מאוד, מאוד. הניסוחים יהיו כמו שצריך. אני חושבת שדפנה אוהבת לארח, ושיהיה אוכל טעים, ואיכותי. ולצלם אותנו שאנחנו לבושות אותו דבר. אותם צבעים, אותו לבוש. לצלם אותנו בלבוש תואם. נכון. לתקן עבר הווה באבחונים. ויש לה שיגעון אחד, שזה לעשות לכולנו התקף לב, לשלוח הודעה, דברי איתי. אבל בשנים האחרונות היא למדה שזה עושה לנו התקף לב, אז היא כותבת... דברי איתי, לא דחוף, לא חירום. ואוהבת איכות גם בתוצרים, וגם בעבודה. כן. היא ענינת טעם. איך דפנה תמכה בך ברגע קשה? דפנה זה... הרגישות של דפנה, כמו הפנדנטיות שלה, הולכת איתה לכל מקום. התעניינה, הרבה התעניינה, דיברה, שאלה. יש לה יכולת באיזו אמפתיה כזאת, כאילו לגשת לליבנו. חיבוק, חמלה, כאילו תחושה שהיא איתי ביחד במה שעובר עליי. תמיד אנחנו צוחקים, שאת מי אנחנו משתפים, כאילו, את מי אנחנו משתפים קודם? את אמא, את דפנה. דפנה היא באמת בטופ של האנשים שיודעים עלינו, ואנחנו משתפים אותם ותומכים בנו. הכי חשוב, מה הקוד לבוש בתחנה? שחור לבן. פסטלים. אולי פסים גם. פולני הקליל. קל, בגדי ספורט, טייצים, גופיות. פסים. פסים. ידעתי פסים. או שחור, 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 שחור. או להגיע בלבוש תואם. אז זה הלבוש התקני. שקונים אותו מביצו. הוא לבן ושחור. שזה גם חלק מקוד לבוש, לבן, שחור או פסים. שחור. פסים ולבן. שחור אפור. או פסים. שחור, לבן ושחור. פסים, שחור ולבן. מכנסיים שחורים, חולצה שחורה. מכנסיים לבנים, חולצה שחורה, חולצה לבנה, מכנסיים שחורים. מכנסיים פסים, שחור לבן. אבל צריך להגיד גם באופן כללי אסתטיקה, דפנה אוהבת. דפנה אוהבת, היא שמה לב לזה. במילה אחת, פיין. כן. מה דפנה תעשה בפנסיה? בוא נדמיין, היא קמה בבוקר. משקעת הציצים, מה שיש גנן. מלטפת את החתול. ותהיה סבתא. אז קודם כל, דבר ראשון, היא תהיה סבתא. תהיה סבתא מעולה. כן, דבר שני, היא תשב בגג עם הצמחייה היפה שלה. ודבר שלישי, שאליו אני מאוד מתחברת, היא מציירת. הייתי אומרת לקרוא את הדוחות שלנו. אני אשלח לה בטוח. ציצים. אני רואה את דפנה הרבנית הראשית של עיריית תל אביב. טוב, אם היית בוחרת לדפנה שיר פרידה, איזה שיר זה היה? טם טדם! משהו של יעל סטטמן? שיר, בלי מנגינה. אוקיי, כן. זה שיר לדפנה. יש לי שיר לאחל על הפנסיה. לילות קיץ, אנחנו ניפגש, כולנו נתרגש. זהו, נגמר? דפנה, איך את מסכמת את כל שנות כהונתך?
זה לא, זה עוד יש... כהונתך. סכמי זה סכמי. תגידי כמה מילים. באמת לדבר? תגידי. לא, די.